לכם, אנחנו העולם היום, אני יואב זהבי, מיד נהיה כאן עם כל הסיפורים המעניינים מהיום בעולם, וגם מסוף השבוע, אבל קודם כל כותרות היום אצלנו כאן בישראל, איתך יונתן אוחיון, שידור שלך. תודה רבה יואב, שלום גם לכם, צופות וצופים יקרים ושבוע טוב. כותרות היום, ברבע שעה הקרובה נהיה כאן עם האירועים הבולטים של היום הזה, תחילה לפיגוע בגבול מצרים, יממה לאחר התקרית שבה נפלו הלוחמים, סמלת ליה בנון, סמל ראשון אורי יצחק אילוז, סמל ראשון אוהד דן, בצהל ממשיכים בחקירת השתלשלות האירועים. הנה דברים שאמר הבוקר ראש הממשלה נתניהו. התקרית בגבול מצרים היא חמורה והיא חריגה והיא תיבדק עד תום. ישראל העבירה מסר ברור לממשלת מצרים. אנחנו מצפים שהחקירה המשותפת תהיה במצא ותהיה יסודית. איתי בלומנטל כתבנו לענייני צבא וביטחון, אז איך מתקדמת חקירת האירוע? כן יונתן, תראה, החקירה הזו עדיין נמצאת בעיצומה, אבל כבר בשלב הזה אפשר להצביע על שורה רבה של מחדלים בתקרית הזו שבה נהרגו שלושה לוחמי צה"ל. דבר ראשון, עצם זה שהמחבל הצליח לחדור לשטח ישראל ממצרים דרך פתח חירום בגדר, פתח שהיה סגור באמצעות אזיקוני פלסטיק. הדבר הזה מצביע על תקלה קשה, בטח שהוא לא זוהה בזמן אמת, לא על ידי תצפיות ולא על ידי לוחמים שהיו בשטח. בנוסף, מדובר במכשול עם מערכת של סנסורים. גם המערכת הזאת לא התריעה על כניסה של מחבל ממצרים לשטח ישראל. בנוסף, אנחנו כן יכולים להגיד שיש פרק זמן ארוך, כמעט 5 שעות, מהשעה 4:15 ועד השעה 9 בבוקר, שבהם שני לוחמי גדוד ברדלה, סמל ראשון ליה בינון וסמל ראשון אורי יצחק אילוז, למעשה היו מנותקי קשר, לקח פרק זמן ארוך מאוד עד שהבינו שמשהו לא בסדר איתם. ובנוסף אנחנו כן צריכים להגיד שבזמן שהמחבל זוהה כבר בשטח ישראל כמעט 2 קילומטר לעומק השטח, זיהו אותו באמצעות רחפן, ואז מתקבלת החלטה להגיע למחבל פיזית למרות שהוא היה במקום שאין בו כמעט אנשים. הייתה בקשה של האוגדה למסוק רב, אבל אנחנו יודעים שהמערך מקורקע משבוע שעבר, ולכן הלוחמים הגיעו אליו פיזית. בתקרית הירי הראשונה באירוע הזה נפל סמל ראשון אוהד דהן, ולמעשה נשאלת השאלה למה לא הפעילו כלי טייס בלתי מאויש מרחוק. הרבה מאוד שאלות, חלק מאותן שאלות ייפטרו גם בעזרת המצרים. היום פרסמנו שבכיר מצרי הגיע לישראל אתמול כדי לקחת חלק בחקירה, כדי להבין עוד יותר על המניע של המחבל, על המעשים שלו, אולי הרקע שלו. בסופו של דבר הרבה מאוד שאלות, תשובות כרגע אין. תודה רבה איתי. כאמור, היום יבואו למנוחות שלושת הלוחמים שנפלו בפיגוע בגבול מצרים. יונתן רווה, כתבנו מבית משפחתה של סמלת ליה בנון בראשון לציון. כן, יונתן, צהריים קשים כאן מראשון לציון. מאחוריי בית משפחת בנון, בית משפחתה של ליה בנון, שנרצחה אתמול בתקרית הביטחונית בגבול מצרים. המשפחה שבורה וכרגע מנסה לאחות את השברים, ובשעה זו מבצעת את הפעולות האחרונות לקראת הלווייתה של סמלת ליה בנון, שתארך בשעה 4:30 בבית העלמין הצבאי כאן בראשון לציון. אנחנו שוחחנו קצת קודם לכן עם אופיר, אחותה של ליה, שמספרת לנו על ילדה מלאה בטוב, ושלמעשה היום היה אמור להיות היום האחרון של ליה בגזרה, מהחל ממחר הייתה אמורה לצאת לקורס מפקדים. הנה חלק קטן מהדברים שאמרה לנו אופיר, אחותה של ליה בינון. אני רוצה להאמין שהסוף אחר, שהיא לא סבלה, שלא היה פה פשלה, כי כל כך אהבה את הצבא ש... לא בא לי לחוס עליהם, כי היא באמת הייתה שלמה עם מה שהיא עשתה והתגעתה בזה. חכה לשמוע בכל השכול הזה משהו טוב קצת. כן, ובבית העלמין הצבאי בצפת יובא למנוחות בשעה 5 סמל ראשון אורי יצחק אילוז. רובי אמרשלג כתבנו, אתה היית היום בבית המשפחה בצפת. כן, בעוד כשעתיים יצא לדרכו מסע הלוויה של אורי יצחק אילוז, אילוז בן צפת. התאמן בבית העלמין הצבאי בעיר. משפחתו, משפחה מאוד גדולה ומוכרת. אביו שי שירת שנים ארוכות כנגד בצבא הקבע. הוא השאיר אחריו זוג הורים ושתי אחיות בוגרות ממנו בשנות ה-20 לחייהן, ואח צעיר
נועם, רק בן 17. בבית המשפחה היום הרבה מאוד כאב, סיפרו על בחור צעיר שהתכוון להמשיך ולתרום בצבא. הוא החל לדרכו לפני כשנה וחצי בגדוד ברדלס, סיים קורס מקים והתכוון לצאת ממש בקרוב לקורס קצינים. הוא התכוון לתרום עוד הרבה מאוד למדינה, היו לו עוד הרבה מאוד תוכניות. מספרים על בחור צעיר נחמד שנתן הרבה מאוד, שהרביא הרבה מאוד אור למשפחה. בואו נשמע דברים שאמר לנו היום שי אביב. האם הן חמודות שתמיד היה בשביל כולם? כולם אומרים את המשפטים כשהם מאבדים את היקר מכל, אבל אולי זה באמת נכון, אלוהים לוקח את הטובים ביותר. שלמה המלך אומר, דודי ירד לגנו לראות בגנים ולכתוב שושנים, אז הוא השושן. נעבור עכשיו לאופקים, לקראת הלווייתו של סמל ראשון אוהד דהן. איציק זוארץ כתבנו מבית המשפחה, שלום איציק. כן, יונתן, אנחנו נמצאים כאן באופקים מתחת לביתו של סמל ראשון אוהד דהן, ולמעשה מהרגע שמתקבלת כאן הבשורה המרה אתמול בשעות הצהריים, מגיעים לכאן רבים רבים, חברים מהצבא, חברים של המשפחה, כמובן קרובים שמגיעים ועולים לכאן לבית לנחם את ההורים איתן ואירה שאיבדו את בנם אוהד. תמיד רצה, חלם, זה היה החלום שלו, להיות לוחם בצהל. כשהתקבלה כאן הבשורה המרה וסיפרו להם שהוא זה שהסתער על המחבל, אף אחד כאן לא הופתע. הם אומרים, זה החינוך שהוא גדל עליו בבית. שמענו גם טענות של בני המשפחה על כלל האירוע הקשה הזה שהתרחש אתמול. גם להם יש הרבה מאוד שאלות קשות, אבל הם שומרים את זה להמשך, לפחות לאחר ההלוויה וגם לאחר שהסיכום של צהל יגיע אליהם, סיכום התחקיר כמובן. בואו נשמע דברים שאמרו בני דודיו של אוהד לפני זמן קצר, הנה. הוא רצה להקים, הוא רצה לטייל בעולם, הוא רצה פשוט ליהנות ולהיות אוהד. לטרוף את העולם, זה אוהד. אין דרך אחרת להגדיר את הילד, זה פשוט ילד זהב. המדינה לא מבינה איזה ילד איבדה. טוב, תודה רבה. אנחנו נעבור עכשיו, נשאר בעניינים הביטחוניים, נעבור למרוץ ההתחמשות הגרעינית של איראן שהגיע היום לפתחה של ישיבת הממשלה השבועית. סולימן מסעוד, כתבנו המדיני, ראש הממשלה נתניהו מתייחס לנושא הזה היום בפתח ישיבת הממשלה. כן, יונתן, וראש הממשלה בנימין נתניהו פותח במתקפה חריפה מאוד על הסוכנות לאנרגיה אטומית. זה קורה על רקע סגירת אחד התיקים, תיקי החקירה המנוהלים נגד איראן והשארת האורניום. אז אחרי המכתב המאוד חמור, הודעה מאוד חמורה של משרד החוץ וגם ביקורם של השר לעניינים אסטרטגיים רון דרמר וראש המל"ל צחי הנגבי בארצות הברית בעקבות התוכנית האיראנית, היום ראש הממשלה פותח את ישיבת הממשלה בין היתר בנושא האיראני, ובאמת תוקף בחריפות את סבא, את הסוכנות לאנרגיה אטומית. בואו נראה את הדברים שהוא אמר היום בישיבת הממשלה. איראן ממשיכה לשקר לסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית, סבא. הכניעה של סבא ללחץ האיראני היא כתם שחור על התנהלותה. אם הסוכנות לאנרגיה אטומית תהפוך לארגון פוליטי, אין שום משמעות לפעילות הפיקוח שלה באיראן. רוכב אופניים בשנות ה-60 לחייו נהרג היום מפגיעת מערבל בטון בתל אביב. דניאל אלעזר כתבנו, המשטרה עצרה את הנהג שקודם לכן נמלט מזירת האירוע. כן, יונתן, תאונת פגע וברח קשה שמסתיימת במותו של רוכב האופניים בן 66, כשהנהג שפוגע בו, שנהג במערבל בטון, פשוט נמלט מהזירה ונעצר כעבור זמן קצר. אותו רוכב לפני מספר שעות עובר כאן בפינת רחובות אולץ, קיבוץ גלויות, כשמסיבה עדיין שאינה ברורה, נהג מערבל בטון פוגע בו פגיעה קשה, אנושה. פרמדיקים של מגן דוד אדום שהגיעו וניסו לבצע פעולות החייאה ברוכב האופניים נאלצו כבר כאן בזירה לקבוע את מותו. הנהג, במקום באמת לקרוא לעזרה, לסיוע, פשוט נמלט, נטש את הזירה, אבל שוטרי תחנת שרת בחולון עוצרים אותו כעבור זמן קצר, והוא נלקח לחקירה, יצטרך לספק הסברים גם על נסיבות על תאונה, ויתרה מכך על הבריחה שהותירה את רוכב האופניים כאן ללא רוח חיים.
כאמור, תוצאה קשה מאוד. תודה, דניאל. ולבית המשפט המחוזי בירושלים הוגש היום כתב אישום בפרשת אונס הפעוטה בבית שמש. ורד פלמן, כתבתנו, קטין בן 17 מבית שמש נאשם באונס של בת השנתיים וקטין בן 9. כן, יונתן, קשה בהחלט להקל את כתב האישום והפרטים שעולים ממנו. וממה שאפשר לומר, אנחנו מדברים על תושב בית שמש, שהיום כמעט בן 18, שנאשם בעבירות מין חמורות בפעוטה, שהייתה בת שנתיים ותשעה חודשים באתר בנייה בעיר. על פי כתב האישום, מהפרטים שהותרו לפרסום, אנחנו יכולים לומר שחבר של אותו הנער, לפי בקשתו, הביא אליו את אחייניתו, שאותה היה נוהג לאסוף מהמסגרת החינוכית שלה, הביא אותה לאותו אתר בנייה, שם ביצע בעבירות מין, מעשי סדום ומעשים מגונים לעיניו של הדוד. כתב האישום מייחס לו שני אירועים, אבל המשטרה חקרה אירועים נוספים, יונתן, ולכך כנראה התגבשה תשתית ראייתית. מעבר לזה, אותו נער נאשם גם בעבירות מין כלפי ילד בן 9, כאשר הציע לו מטבע של 10 שקלים בתמורה לכך שהוא ייגע בו. אותו הילד בכה, ואז בעצם המעשים הופסקו, וכך הוא נאשם במעשים מגונים. הפרקליטות מבקשת לעצור אותו עד תום ההליכים. תודה, ורד. והיום יערך בניו יורק מצד התמיכה השנתי בישראל במנהטן, שאליו יגיעו כמה עשרות אלפי בני אדם, וכמעט שליש משרי הממשלה, מתנגדי הרפורמה המשפטית, צפויים להפגין נגד השתתפות השרים וחברי הכנסת במצד הזה. ובתוך כך, יושב ראש ועדת חוק, חוקה ומשפט, שמחה רוטמן, שגם נמצא בניו יורק והשתתף במצד, הגיב היום בריאיון ליומן הצהריים עם אסתי פרז על התמונות שבהן הוא תועד חוטף מגפון ממפגינה שהפגינה יחד עם אנשים נוספים מולו ומול רעייתו ביום שישי האחרון. הנה הדברים. אני חושב שלא רק זכותי, במידה מסוימת אולי גם חובתי, כשמתקיפים אותי, להגן על עצמי. זה לא לאבד שליטה. כן, אלו דבריו של חבר הכנסת רוטמן. ועכשיו למה בוער, חדשות של היום לפי החיפושים שלכם בגוגל. במקום הראשון, ליה בן נון, זכרה לברכה, הלוחמת שנהרגה בפיגוע בגבול מצרים. הלווייתה כאמור תחל בעוד כשעה בבית העלמין הצבאי בראשון לציון. את המקום השני וגם את המקום השלישי כובשים חיפושי הכדורגל. לא שכחנו את נבחרת ישראל הצעירה שריגשה מדינה שלמה אמש עם הניצחון ההיסטורי על ברזיל ברבע גמר המונדיאליטו בתוצאה 3-2. איזה משחק דרמטי זה היה, ומיד בעולם היום נרחיב על זה. במקום השלישי, מסי, ליונל מסי, כוכב הכדורגל הארגנטיני, ששיחק אתמול כנראה את משחקו האחרון במועדון הכדורגל פריס סן ג'רמן. לאן הוא ילך עכשיו? זאת שאלת מיליון הדולר, או מיליארד הדולר, תלוי איך מסתכלים על זה. זהו, עד כאן כותרות היום, ועכשיו חוזרים אליך, יואב זהבי, העולם היום. אם אני אנחש נכון לאן לאו מסי ילך, אני אקבל מיליארד דולר? כן, וגם הוא, כנראה. הוא ילך לסעודיה, לדעתי. לדעתי הוא ילך לסעודיה. אבל כן. נראה. אז יונתן, בוא תשאר איתנו, יש חגיגות גדולות מאוד עם הנבחרת. ועוד כמה נושאים מאוד מעניינים מסוף השבוע. אני נשאר. בעולם. אנחנו נצא אבל קודם כל להפסקה קצרה. מיד אחר כך אנחנו נעשה כבוד גדול לנבחרת הצעירה שלנו. ונשאל כיצד הישגים ספורטיביים יכולים לייצר לכידות חברתית ולאומית. נבדוק מה קרה במהלך ההיסטוריה. וגם על רקע גל החום הקיצוני שחווינו ביום שישי. נבדוק כיצד מתמודדות ערים בולטות בעולם עם גלי החום הקיצוניים שנעשים שכיחים יותר ויותר. הפסקה קצרה, כבר חוזרים. הערב בכאן 11, 4 מתמודדים ינסו לצאת מהאולפן עם כסף. האם הצ'ייסר יחטוף להם אותו מהידיים, המרדף? הערב מיד אחרי החדשות בכאן 11. אני בזמן הצבא יום אחד חוזר הביתה מהופעה שעה 4 בבוקר, ונכנס לבית ההורים שלי שבו אני חי, ואני מזהה דמות שבטיל בורחת בחושך מתוך הבית עם בגדים קיים ועולה על אופנוע ומתחילה לטוס, ואני מהפאניקה נכנס לאוטו, תוך כדי שאני מתקשר למשטרה ואני נותן להם תיאור של איך האיש נראה ומצליח לתת להם גם בספרות של הקטנוע, ואני ממשיך לנסוע אחריו. אני אחרי 2 דקות מקבל טלפון במשטרה: אדוני, זה שליח של מעריב. סיפורים מהקורסה, עונה חדשה הערב, אחרי המרדף, בכאן 11 ובכאן בוקס. כשאת נמצאת בחברת ילדים, את שוכחת את כל הכאבים. אני מרגיש חי.
אני מחבקת את שתיכם. זה ריגש אותי. אני בוכה. פה אני קמתי לתחייה פתאום. חוזרים לילדות. כן, אנחנו בכלל הפכנו להיות ילדים. 84, עונה חדשה, מחר, אחרי חדשות הערב, בכאן 11 ובכאן בוקס. זכינו בחיי, זכינו. זכיתי ב-14 מיליון. קרה לנו נס. למה שלא נעלה מזה גם? איך אתה עושה דבר כזה מלדבר איתי? אני חושבת שאני בהיריון. מה? אתה השתגעת עצמי. אתה לא רואה את זה? שישה אפסים, סדרה חדשה, ב-13 ביוני, בכאן 11 ובכאן בוקס. מיד בעולם היום, בהודו נמשכת חקירת אסון הרכבות הקטלני שהביא למותם של 275 בני אדם. נעדכן בהתפתחויות האחרונות בחקירה, ונדבר על הרומן הארוך של תת היבשת עם מסילות הרכבת ועל תפקידן החברתי. עדיין לא התאוששנו מגל החום הקיצוני והפסקות החשמל שפקדו אותנו ביום שישי. נבדוק כיצד מתמודדות ערים בעולם עם העלייה בטמפרטורות, ונספר על תפקידו של התכנון העירוני בהורדת מפלס הטמפרטורה בתוך הערים. וכמובן שנחגור גם עם הנבחרת הצעירה של ישראל את ההפלה הבלתי נתפסת לחצי גמר גביע העולם, ונשאל אם ההישג העצום הזה יכול לסייע ללכידות החברתית והלאומית. וגם טיק טוק. כן, הרשת החברתית מעכשיו לא רק לצעירים, הרשת החברתית הפופולרית כובשת גם את בני ובנות דור הבייבי בום, והפוטנציאל הכלכלי עצום. פותחים בחקירת אסון הרכבות בהודו. עניין הנספים בתאונה שבה התנקשו שלוש רכבות במזרח המדינה עומד לפי שעה על 275 בני אדם. ובהודו ממשיכים לחקור את הנסיבות שהובילו לאחד האסונות החמורים שראו שם בעשורים האחרונים. תכף נהיה עם רן עמיתה, היסטוריון של הודו המודרנית, שיספר לנו להיסטוריה ועל החשיבות של הרכבות בתת היבשת הזאת. אבל קודם כל נהיה עם מיכל רשף, מיכל, העדכונים שלך על האסון הזה. שלום יואב. מה קרה שם? תראה, לפי החקירה כרגע, מה שקרה הוא שביום שישי בערב, בשעה 7 בערב, מגיעה רכבת נוסעים באזור מדינת אודישה, באזור מחוז בלסור. מגיעה רכבת נוסעים שנוסעת לכיוון דרום על המסילה. היא, מסיבה שעדיין לא לגמרי ברורה, מדרדרת. כמה עקרונות קדמיים סוטים למסילה בכיוון הנגדי, ורכבת מסע שמגיעה לכיוון צפון, בעצם מתנגשת בה בעוצמה, שתי הרכבות נוסעות מהר מאוד. בנוסף, רכבת שלישית שנסעה במסילה שליד, הקרון, גם היא לכיוון צפון, הקרון, אחד הקרונות האחוריים שלה, פוגע גם הוא באותה רכבת שהידרדרה, וגם הוא, גם היא מתהפכת בחלקה, מוביל להמון המון פצועים. אנחנו יודעים על 1,175, מרביתם שוחררו כבר מבתי החולים, אבל באמת הרבה מאוד פצועים והמון מאמצים לחלץ אותם על ידי כוחות הביטחון שהגיעו לשם. בואו נראה דברים שאמרו הפצועים. בוט גלגלה רהתה, כי ביה, בצלו, קוי פני דו, פני דו, ידו. לגבות בוט שרה, בוט קוצלה רהתה. לגבות גלוקה, פייר, גול, כיה היא נהיה פדאי ביה. תו, יה, קוי מעמולי אקסרן נהיה. המרה קיינה כמתלבי. कोई मामूली इंसिडेंट नहीं है स्पॉट पे सबसे पहले मुझे मतलब हम लोग लगा कि सिर्फ दो या तीन बोगी होगा जो कि मतलब पटरी से निकला उतरा हुआ है तो लेकिन वो मंजर कुछ खराब ही था तो जैसे ही हम लोग को सिर्फ दो बोगी सामने में एसी वाला बोगी मिला कंपार्टमेंट तो हम लोग वहां से जितना रेस्क्यू कर सकते थे रेस्क्यू किए उसके बाद में जैसे ही हम लोग फिर आगे बढ़े तो आगे का मंजर मतलब बहुत ही खराब था आज שלוש רכבות מעורבות. שלוש רכבות, יותר מ-700 אנשי כוחות החילוץ וההצלה הגיעו לשם. 200 אמבולנסים ניסו לחלץ את האנשים, היה הרבה מאוד קושי לחלץ אותם מתחת להריסות. הרבה אנשים נלכדו מתחת להריסות במשך שעות ארוכות, אבל נאמר, נכון לאתמול בלילה, מבצע החילוץ הסתיים. איזה כיוונים נחקרים? אז תראה, היום אומר שר הרכבות של הודו שהוא ככה רומז שככל הנראה מדובר בתקלה במערכת האיתות של הרכבות. כלומר, הוא אומר, זה כנראה לא יודעים עדיין אם התקלה במערכת האיתות היא בגלל טעות אנוש או תקלה טכנית או זה, אבל תקלה במערכת האיתות, זה מה שהוביל לסיפור הזה, בוא תשמע דברים שהוא אומר. इस विषय में पॉइंट मशीन की बात है
इलेक्ट्रॉनिक इंटरलॉकिंग की बात है. इलेक्ट्रॉनिक इंटरलॉकिंग में जो चेंज किया जिसके कारण ये दुर्घटना हुई, जिसने भी किया, जिसने भी, जो भी इसके कारण है, वो इन्वेस्टिगेशन से निकलेगा. טוב, אז אני רואה עדיין שהחקירה נמשכת ואין תשובות ברורות. החקירה נמשכת, נרנדרה מודי הגיע לשם אתמול, גם הוא דרש ככה, בירר פרטים עם הבכירים, בכירי הממשל שם, גם ביקר פצועים, mm-hmm. והוא אומר, אנחנו לא נעצור עד שנמצא את האשמים. אותו שר טוען שיש לו כבר שמות, הוא לא חושף כמובן מים, אבל הוא אומר, אנחנו נמצא איתם את הדין, אומר נרנדרה מודי, אנחנו נמצא איתם את הדין, והם יקבלו אנשים מאוד מאוד חמורים. מיכל, תודה. תודה. רנה מיטאי, שלום. וברכה, ערב טוב. שלום, צהריים טובים. היסטוריון של הודו המודרנית מאוניברסיטת חיפה. טוב, תראה, הודו פעם הייתה חלק מהאימפריה הבריטית. מה שנשאר זו אימפריה של מסילות רכבת. זו אחת מרשתות מסילות הרכבת הארוכות בעולם. עד כמה כלי התחבורה הזה משמעותי שם בהשוואה למדינות ענק אחרות? בהודו הוא מאוד מאוד משמעותי. אני אשווה את הודו לשלוש מדינות אחרות. אוקיי. רוסיה, ארצות הברית וסין. סין פשוט, מערכת הרכבות שלהם הרבה יותר מתקדמת, יש רכבות מאוד מהירות. בארצות הברית השימוש היום ברכבות הוא הרבה יותר מועט, כי משתמשים הרבה יותר בתחבורה ציבורית ברכבים פרטיים ובטיסות. ורוסיה בגלל הגודל קצת יותר, אבל הודו זה מבחינת נפח התחבורה היא מספר אחד בעולם by far, כמו שאומרים, הרבה מעל האחרות. מה התפקיד החברתי של הרכבות בהודו? כי אנחנו יודעים שרוב מוחלט של האנשים שם לא משתמשים ברכב פרטי. אני מניח שזה אמצעי התחבורה העיקרי שלהם, יחד עם תחבורה מקומית כזאת ואחרת. אז זה נוגע למרחקים קצרים כבר, זה משתנה. כי היום יש הרבה מאוד אנשים שכן יש להם רכבים. אבל שזה נוגע לנסיעות ארוכות, נסיעות של נניח 8-10 שעות ויותר, הרכבת היא היא הדבר. יש היום טיסות, אבל שוב, לא כל אחד יכול להרשות לעצמו להשתמש בזה. תאונות רכבת זה דבר שכיח באופן יחסי בעוד, או שוב, מדובר במדינה עם אוכלוסייה פשוט עצומה, ככל הנראה אוכלוסייה גדולה בעולם. האם אנחנו רואים איזשהו שינוי במגמה הזאת של תאונות רכבת לטובה, לרעה? כן, רואים שינוי ולטובה. אוקיי. בוא נגיד ככה, רק לעדכן, התאונה הכי גדולה שהייתה ברכבות ההודיות, בוא נגיד, מאז המאה ה-20, זה היה ב-1995, שרכבת נפלה לנהר, היו שם מעל 350 הרוגים, וזאת התאונה שיש לנו עכשיו, זה בעצם השנייה הכי גדולה והכי גדולה מאז. אוקיי. אבל בוא נגיד, מאז לפחות 2010, מספר התאונות הוא נמצא בירידה, וגם מספר ההרוגים. להוציא את שנת 2016, שהיה באמת מקרה אחד של רכבת שנפלה מהפסים, והיו שם 150 הרוגים באותו אסון, ברוב השנים היה פחות מ-100 הרוגים. בשנים האחרונות, נניח מאז 2018, מספר ירד לפחות מ-50. צריך גם לזכור שב-2020-21, הרכבת הייתה מושבתת כמעט לגמרי בגלל קורונה. טוב, בוא נשמע אולי את מי שיש לו אחריות מסוימת להורדה במספר התאונות, ראש ממשלת הודו נרנדרה מודי, הנה דברים שהוא אומר בסוף השבוע. सरकार के लिए यह घटना अत्यंत गंभीर है. हर प्रकार की जांच के निर्देश दिए गए हैं और जो भी दोषी पाया जाएगा उसको सख्त से सख्त सजा हो उसे बख्शा नहीं जाएगा. טוב, ברור שהסיפור הזה הוא הסיפור הגדול ביותר בסוף השבוע בהודו. האשמה מופנית, האשמה ציבורית מופנית גם לעבר הממשלה בראשות מודי? יכול להיות שהאשמה מופנית לגבי לממשלה, אבל מודי עצמו חסין. זה לא שהוא חסין, פשוט הוא מאמינים לו, הוא עושה את העבודה, הוא מנסה לשפר את התשתיות. בסופו של דבר כנראה הטעות, לפי מה שאני דיברתי גם עם חברים בהודו ואני מבין, הטעות היא כנראה של איזשהו פקיד בדרג נמוך, או אפילו מישהו שיפעיל את האיתות. רק עדכון קטן לגבי מה שאמרתם. מה שאני הבנתי בדיוק שקרה, זה באמת שרכבת פשוט סטתה בגלל שהמסות, המתקן שמזיז את הרכבות, בעצם הסיט אותה ממסילה אחת למסילה אחרת. כן, הזיז אותה, היה מוזז בטעות, והתנגשה ברכבת מסע שעמדה ממול. עכשיו, הרכבת מסע, סליחה, הרכבת הייתה במהירות מאוד גבוהה, זה רכבת שמגיעה למהירות של 120-130 קילומטר לשעה,
ופשוט היה אקורדיון, והיא חלק מהקרונות נשמטו למסילה שמנגד, ואז הרכבת שבאה ממול לא הספיקה והתנגשה. אגב, רני, אם אנחנו נוגעים בנושא של רכבות מהירות, זה עניין שהוא הרבה יותר נפוץ, נדמה לי, במדינות, למשל, כמו סין, כמו יפן, כמו קוריאה. בהודו ישנן רכבות שנוסעות במהירות הזאת של 130 קמ"ש, אבל הרבה מאוד רכבות הן מאוד מאוד איטיות, נדמה לי. אז בסין ויפן וגם קוריאה יש רכבות, שם רכבות מהירות זה לא 130, זה 250 ומעלה. בהודו היום יש הרבה מאוד רכבות שמגיעות ל-130, אפילו עד 180 קמ"ש, אבל רכבת מהירה ממש, מה שנקרא, קוראים, מה שקוראים high speed railway ולא semi high speed, זה עדיין אין בהודו. הם בונים את זה עכשיו, רכבת בין בומביי לעיר אמדבד, שהיא 500 קילומטר צפונה, זה יהיה מבצעי, כלומר מוכן לפעיל עוד 4-5 שנים, לא כן, לפני. עיר נדמה לי שהיא במדינת גוג'ראט, שמשם נרנדרה מודי אגב מגיע. כן, אמדבד זה כמובן, כן, זה בעצם הבית של כן. מודי עצמו. יש איזשהו דימוי על הרכבות בהודו של מפוצצות, אנשים על הגגות, אין מקום, אי אפשר לזוז, התנאים נוראים, כמה זה דומה למציאות היום? היום בוא נגיד ככה, רכבות מפוצצות שעל אנשים יושבים על הגגות, אני, שאני 30 שנה כבר פלוס מינוס מטייל בהודו, והייתי שם במצטבר מעל שנתיים, לא ראיתי פעם אחת רכבת שאנשים נוסעים על הגג. אם ראו דבר כזה, זה אולי בבנגלדש השכנה. היום כן. גם הרכבות בהודו הן מחושמלות, ככה שאף אחד לא יושב על הגג ויתחשמל. אוקיי. לגבי אז... קרונות שהם עמוסים, זה הולך ומצטמצם. ברכבות האזוריות זה קצת יותר נפוץ. ברכבות, מה שנקרא, בין עירוניות והמהירות, זה הרוב הגדול קרונות עם המקומות מוזמנים, שזה עד 70-75 מקומות מוזמנים. כן. בקרונות הרגילים זה יכול להגיע לכפול כשיש. אוקיי, רן אמיתי, היסטוריון של הודו המודרנית באוניברסיטת חיפה, תודה רבה לך על הפרטים המעניינים האלה. תודה, ונקווה שלא יהיו יותר אסונות כאלה. אנחנו נעקוב, נקווה שזה באמת משהו חד פעמי. ונמשיך הלאה. בהמשך היום יערכו הלוויותיהם של שלושת הלוחמים שנהרגו מירי שוטר מצרי אתמול סמוך לגבול. ישראל העבירה היום מסר ברור לממשלת מצרים. אנחנו מצפים שהחקירה המשותפת תהיה ממצה ויסודית. שלום עמרי חיים, כתב תחום העולם הערבי. אהלן זהבי. אנחנו מדברים על הסיפור הזה כבר יותר מ-24 שעות. עד כמה הוא נמצא על סדר היום התקשורתי במצרים? אז תראה, הוא לא נמצא, אני מדבר על התקשורת הרשמית, הוא לא נמצא על סדר היום התקשורתי במצרים בתקשורת הרשמית, במובן הזה שהכלי התקשורת הרשמיים תיכנס אל האתרים הבולטים יותר, נשלטים בידי המשטר, כמובן בידי הסיסי, ושם מנסים להוריד את הלהבות, אם תרצה, סביב האירוע הזה, בעיקר איך שהם מכנים זאת בכל הטקסטים והדוברים בדימוס, שתכף אחד, נשמע אחד מהם, בעיקר מנסים לא לקפוץ למסקנות ולחכות לממצאי התחקיר. אני יכול להגיד לך שממש עכשיו הסיסי מדבר, הוא לא מתייחס לזה כלל עד עכשיו בדברים שלו, מתייחס בכלל לאתיופיה, משברים פנימיים וזרים אחרים של מצרים. בינתיים בתקשורת הרשמית לא מדברים על זה, והנרטיב, הגרסה האחרונה שהם הוציאו, נותרת בעינה. איש ביטחון מצרי רדף אחרי מבריחי סמים, במרדף הזה הוא חדר לתוך ישראל, ובחילופי אש נהרגו שלושה... לא פיגוע. לא פיגוע, אין את המילה פיגוע, לא מתייחסים אליו כמפגע, ובעיקר כמו שאמרתי, נזהרים, הם לא ממהרים לקבוע עובדות נחרצות. ואני רוצה להשמיע לך בהקשר הזה דברים שאומר אדם בכיר מאוד עוד לשעבר, מי שהיה ראש מנגנון המודיעין המצרי, שמדבר ובעצם מסביר את קו המחשבה המצרי, איך הם עובדים מול האירוע הזה. הנה. الحدود 220 كيلو صحيح حدود طويله يكون هناك اخطاء المهم الا تتكرر كل ما يعلن يجب ان تراعى في المصالح العليا للدوله هناك مع معاهدة سلام وحالة سلام نحن لسنا في حالة حرب كل ما يقال لأن مصلحة مصر هي وليست الأحكام الانفعالية. כן, הם נשמעים זהירים, גם כאן בישראל נשמעים זהירים, רוצים לשמור על האינטרסים המשותפים גם. מה אומרים אגב ברשתות החברתיות, הגולשים המצרים? אז תראה, רשתות חברתיות... זה עולם אחר. כן, זה כמו שרשתות חברתיות, יש מי שתומך ויש מי שכמובן יוצא נגד זה, אבל כן יש תמיכה, הייתי אומר, מטרידה. כלומר, אומרים האיש הזה הוא גיבור, המעשה שהוא עשה אותו. כן, גיבור, שהיד, הם אפילו מזכירים מקרה משנת 85 של חייל מצרי אחר שביצע טבח בסיני נגד מטיילים ישראלים, ואומרים, הנה הוא הסולימן חטר, אותו אדם שביצע את זה, סולימן חטר החדש, הרעיון של אותו מפגע אז בשנות ה-80, חי וקיים, והתבטא
התבטא עכשיו דרך אותו חייל שאנחנו עדיין לא יודעים להגיד מי הוא באופן רשמי בצד המצרי. בכל אופן, הם מנסים באופן רשמי לשמור על זה, להוות ככה נמוכות ולא לקפוץ למסקנות מבחינתם, וזה עדיין לא פיגוע כפי שהם מכנים זאת. אוקיי, בוא נראה לאן זה התפתח. עמרי חיים, תודה רבה. תודה. עכשיו אנחנו לסיור היומי שלנו מסביב לעולם רק ב-80 שניות. Облог взагалі не використовую. Я ось спробував без протезу, і в мене чудово все виходило. Там орки були в екстазі. El poder de la gente que tiene al arraigarse esta cultura es una fiesta inmensa que se siente, no sé, hasta dentro del corazón. טוב, עכשיו נעשה כבוד ונרים לנבחרת הצעירה שלנו, הנה. עכשיו סניור, יש לו קצת שטח והוא מסוכן עם הכדור. סניור מעביר לרגל שמאל, נבלם, זה מגיע לתורג'מן, תורג'מן משתחרר, תורג'מן בתוך הרחבה, יש! יש! תורג'מן! תורג'מן עושה מרדונה על אדמת ארגנטינה! ישראל 3! טוב, צובט דור הופמן בארגנטינה, זה אמיתי, אני ממשיך לצבוד את עצמי, זה אמיתי, אנחנו בחצי הגמר. כן, נראה לי, אני פה עדיין, ויש לנו משחק עוד כמה ימים, אז אני חושב שזה כן אמיתי, אבל זה באמת באמת מרגיש כמו חלום סוריאליסטי שלא דמיינו שאני אהיה חלק ממנו, אבל יאמר לי זכותם של השחקנים ושל אופיר חיים, הם כן מאמינים שזה מציאות ושזה קורה, ושזה יכול לקרות ושזה צריך לקרות, והם מוכיחים את זה כל משחק, והמשחק מול ברזיל היה אחת ההוכחות הכי גדולות לכך שעם יכולת ואמונה אפשר לעשות דברים גדולים, וזה אני חושב מה שאנחנו לומדים פה, על הכדורגל שלנו, על עצמנו. תשמע, הרבה לקחים הם מלמדים אותנו פה. אני צפיתי במשחק הזה. עכשיו, עזוב שלא היה כאן לכאורה שום דבר ישראלי. כן, הניצחונות בדקה ה-90 לאורך כל הטורניר, ההפלה לחצי הגמר, ניצחון על ברזיל, כדורגל שנראה פשוט לא ישראלי בשום צורה. ובעיקר הלחץ הבלתי פוסק של השחקנים שלנו על הברזילאים, כאילו, לא יודע, קצת מנצ'סטר סיטי כזה. אתה יודע, שחקן ברזילאי מקבל כדור, ישר שניים רצים עליו. מה זה הדבר הזה? איך קורה לנו שאנחנו מצליחים להגיע אחרי כל כך הרבה שנים למצב כזה? אני לא יודע, אני חושב שמה שיפה בטורניר הזה, שהוא באמת, אני לא אגיד שהוא נקודת ההתחלה השווה של כל הנבחרות, אבל אפשר לצמצם פה פערים, כי חבר'ה צעירים, אפשר להחדיר בהם גם את האמונה, גם כושר גופני, גם כל הדברים האלה, גם טקטיקות, ואני חושב שזה מה שהנבחרת הישראלית מבינה שצריך ואפשר לעשות פה, זה גם בעניין הטקטי, גם בעניין המנטלי, גם בעניין של הכושר הגופני. הנבחרת הזו 120 דקות רצה כמו משוגעת מול ברזיל, לא נתנה להם לנשום. דברים שחשבנו שלא יכולים לקרות לנו, שאנחנו לא יכולים להגיע אליהם, אז הם כן יכולים וכן מאמינים וכן עושים את זה. ואני חושב שמהרגע הראשון, אגב, הברזילאים היו מאוד מופתעים מהיכולת, מהלחץ, מהיריבה. אני לא יודע אם היה זלזול, אבל זה הרגיש כאילו הברזילאים לא ממש התכוננו לישראל, בטח לא כפי שישראל התכוננה לברזיל. כן. וככה עושים את זה בגילאים האלה, בטורנירים האלה. והנה, חצי גמר. ובהמשך למה שאתה אומר, מי שאולי אחראי על הלכידות הזאת, על הניצחון, על ההישג הזה, הוא גם אופיר חיים, מאמן הנבחרת, יש לו אחריות בלתי מבוטלת. בוא נשמע דברים שהוא אמר, וגם דברים של הכובש, האיש שהביא לנו את הניצחון, דור תורג'מן. זה בשביל כל המדינה. אני רוצה לאחד את המדינה הזאת. אחדנו את המדינה הזאת באליפות אירופה, אנחנו עושים את זה שוב בגדול. זה בשביל המדינה, המאמנת שלנו מדהימה. אל אל ישראל. עברנו, אני חושב, יום קשה מאוד במדינת ישראל. שום פה לזכר נרצחי הפיגוע. לזכר נרצחי הפיגוע, שעברו יום קשה, אני רוצה לחלט את הניצחון למשפחות שלהם ולכל עם ישראל. מקווה ששימח אתכם טיפה לפחות. קשה מאוד, אנחנו איתכם מפה, כאבנו את זה מאוד.
מקווה ששימח אתכם טיפה. המעבר הזה בין העצב הגדול לשמחה, זה באמת מעשה שהוא מאוד מאוד ישראלי, מאוד קשור לאתוס שלנו. דור, אנחנו, שוב, אני לא מאמין שאני אומר את זה, בחצי הגמר אנחנו נפגוש או את ארצות הברית או את אורוגוואי. מה אנחנו יודעים על שתי הנבחרות האלה? ארצות הברית עד עכשיו היא הנבחרת, אני חושב, הכי מרשימה בטורניר, okay. עדיין לא ספגה, ניצחה את כל המשחקים שלה. אורוגוואי זאת אורוגוואי, קשוחה וקשה. ארצות הברית פייבוריטית, אבל ברור לגמרי שאם זאת תהיה למשל אורוגוואי בחצי גמר, אז היציאים יהיו מלאים, הם נורא קרובים, בטח ללפלטה. גם יש להם הרבה דברים משותפים עם ארגנטינאים, נדמה לי. נכון, נכון, הם שכנים וזה, אז כל מפגש יהיה מדהים, יהיה סיפור, אבל אני חושב שהסיפור הכי גדול בטורניר הזה עד עכשיו, אובייקטיבי, זה נבחרת ישראל. מרתק, דור, תמשיכו להביא לנו את הדברים הטובים האלה, או לשקף לנו, כפי שאומר חברך יונתן כהן, את הדברים הנפלאים שמגיעים אלינו מארגנטינה. תישארו שם כמה שיותר. אחלה יונתן. אחלה יונתן. דור, תודה. אמן, אמן, תודה רבה. להתראות. שמואל רוזנר פרשננו, שלום. שלום, שלום. תשמע, אנחנו מצויים בתקופה שהמצב החברתי בישראל הוא לא מזהיר בלשון המעטה. דווקא עכשיו הנבחרת הזאת שמורכבת מערבים, שמורכבת מיהודים, שמורכבת מאנשים ששומרי שבת, מאנשים שלא שומרים שבת, שמורכבת ככל הנראה מאנשים שהדעות הפוליטיות שלהם שונות, מצליחה להציג לנו תמונת ראי מושלמת למצב הנוכחי כאן בישראל. אני רוצה לשאול אותך, כיצד הישגים ספורטיביים עשויים לתרום ללכידות החברתית והלאומית? תראה, קודם כל צריך לומר, טורנירים ספורטיביים בינלאומיים צמחו במידה רבה במקביל לצמיחה של הלאומיות. זה דבר שאנחנו... מדינת הלאומיות. נכון, שאנחנו נוטים לשכוח אותו, אבל בעצם כל ההתחדשות של האולימפיאדות ושל טורנירים, טורנירי כדורגל כמו המונדיאל ואחרים, זה אירוע של סוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, אז מתחילות האגודות הבינלאומיות הגדולות, אז מתחילים הטורנירים הגדולים, כלומר, האירוע הזה של ספורט כדבר לאומי, כביטוי של תרבות לאומית, כביטוי של אתוס לאומי ושל קונצנזוס לאומי, הוא דבר שצמח כמעט יד ביד עם מדינת הלאום. במובן הזה, מה שאנחנו רואים עכשיו, שוב, אנחנו, מדינה שלמה פה צוהלת עם נבחרת, כלומר, מצד אחד, כמו שאמרת, מדינה שסועה ומקוטבת, ומצד שני, כולם מתיישבים במוצאי שבת מול המרקע, ומסתכלים בנבחרת הזאת ושמחים בשמחתה, ושוכחים לרגע את כל העניינים האחרים שמפלגים אותנו ומפריעים לנו. הדבר הזה שרת גם הרבה מאוד מדינות אחרות ובכל מיני דרכים. אני אתן לך כמה דוגמאות. למשל, מדינות שהיו חלק מהאימפריה הבריטית, כמו אוסטרליה. כאשר אוסטרליה רוצה להתחיל לבטא את העצמאות שלה מול הבריטים, מול האנגלים, מה היא צריכה לעשות? היא צריכה נבחרת קריקט טובה. וכזאת שתנצח את האנגלים. בדיוק, כזאת שיכולה לשחק נגד האנגלים ולנצח את האנגלים. והאוסטרלים, ברגע שיש להם נבחרת קריקט כזאת, ברגע שנבחרת הקריקט שלהם מסוגלת לנצח את האנגלים, אז מיד נוצר האימות הזה. טוב, אז פתאום אנחנו רואים שאוסטרלים הם לא פשוט אנגלים שלא חיים באנגליה, אלא הם אנשים שיש להם זהות ייחודית משלהם, יש להם נבחרת משלהם, והנבחרת שלהם גם יכולה לבטא את הלאומיות שלה. אחד ההיסטוריונים אמר על זה שהאוסטרלים יכולים להיות אוסטרלים באחת משתי דרכים, או באמצעות ספורט או באמצעות מלחמה. אז ספורט זה הקריקט, אחר כך באו גם כמובן המלחמות והחיילים האוסטרלים שנשלחו, מלחמת העולם הראשונה, מלחמת העולם השנייה, אלה היו האירועים שאפשרו לאוסטרלים לגבש לעצמם זהות לאומית. נדמה לי גם שיש מי שיטען שלמעשה עצם היריבויות הספורטיביות הם איזשהו אלמנט שיכול למנוע מלחמה, כי בין השאר האוהדים מגיעים למגרש ומוצאים את האגרסיות שלהם שם, נגד איזשהו אויב חיצוני במקרה הזה משותף, ובכך מצליחים להוציא את האלימות המדומיינת במקרה הזה שם, לא תמיד מדומיינת. ונדמה לי שגם ארצות הברית וברית המועצות, ודאי בתקופת המלחמה הקרה, סיפור מרתק, כל אחת עושה את זה בדרכה. נכון, תראה, בכלל, בתקופת המלחמה הקרה, בכל החלק השני של המאה ה-20, אנחנו רואים שימוש בספורט בכל מיני אמצעים. ספורט הוא גם מגבש אתוס לאומי מלמטה למעלה, כלומר, לעם, וגם מנוצל על ידי ממשלות, כמובן, כדי לתת לעם איזו תחושה של ניצחון ושל מטרה לאומית. זה נעשה גם בדיפלומטיה, נניח בדיפלומטיית הפינג פונג המפורסמת של ארצות הברית וסין, ונעשה גם באולימפיאדת 1980, כאשר האמריקאים מגיעים למשחק הוקי קרח מול הנבחרת של האימפריה הסובייטית, שאמורה להיות החזקה... הנבחרת החזקה ביותר בטורניר. לקחת את הזהב בהליכה או בהחלקה במקרה. נכון, וכאשר האמריקאים מצליחים לעשות את הלא יאומן ולנצח את הסובייטים בספורט שלהם, במגרש שלהם, באופן כזה, אז זה נותן לאמריקאים איזו תחושת
אופוריה לאומית, ומחזיר להם את האמונה שזה לא שהקומוניזם בעלייה והקפיטליזם האמריקאי בשקיעה, אלא להפך. כן, וגם ראינו שאחרי 1980 זה היה ממש להפך. בואו נשמע דברים שאמרו בארצות הברית. For us, it was still a hockey game. It had nothing to do with what was happening globally. But the crowd, their reaction was us against them, freedom versus communism, the threat of a Cold War. Once we did get to the medal round, it was like one day of, oh my God, the United States is playing the Soviets. And then I think the political aspect came into play even more. After that game, it made you want to hug your television set. I mean, it just made the country feel so much better about itself. שני הכובשים הראשונים אתמול של הנבחרת, שניהם ערבים ישראלים, גם הכובש במשחק הקודם בדקה ה-97 הוא ערבי ישראלי. למעשה, הם נותנים כאן תנופה מאוד מאוד רצינית לנבחרת שלנו. וכשאנחנו מסתכלים על הנבחרת הזאת, ששרה את התקווה, ששרה הימנון שמזוהה רק עם חלק אחד מהאנשים שיושבים בארץ הזאת, מי בעצם זכאי להציג את הנבחרת הזאת? אז זאת שאלה שעולה הרבה מאוד בהקשרים של הרבה נבחרות בכל העולם, כאשר מצד אחד אמרנו, נבחרות ספורט לאומיות נותנות איזה ביטוי לאתוס ולתרבות הלאומית, ומצד שני אתה שואל את עצמך, רגע, זינדין זידן המאגר, הוא נותן ביטוי לתחושת התרבות של הלאום הצרפתי, או מקרה מפורסם אחר, דיאגו קוסטה, שחקן שהתחיל את דרכו בנבחרת ברזיל, אחרי שני משחקי ידידות נדמה לי, מבקש לעבור ולייצג את ספרד. הברזילאים ממש בועטים אותו, כלומר הם אומרים, מי שלא רוצה לייצג את מולדתו, את ברזיל, אז אנחנו לא רוצים אותו ולא צריכים אותו. הוא מצד שני חי לא מעט שנים בספרד, הוא קיבל אזרחות ספרדית, כלומר באופן טבעי הוא הרגיש שהוא רוצה לייצג את הנבחרת הספרדית. השאלה, איך אתה בוחר את האנשים שאכן יכולים לבטא באמצעות הנבחרת את האתוס הלאומי, כאשר הרבה מאוד נבחרות בנויות על מאגרים, על אנשים שזה מקרוב באו, על אנשים שיש להם אזרחות, אבל בעצם חיים כבר המון שנים. לאו מסי, שכבש עבור ארגנטינה את המונדיאל האחרון, חי כבר לא מעט שנים בעצם. כן, בספרד הוא רוב חייו אגב. נכון, היום הוא בצרפת, אבל רוב חייו הוא חי בספרד. מנערותו הוא חי בספרד, אבל הוא עדיין מייצג את ארגנטינה. השאלה, איך אתה מצליח לגשר על הפער הזה בין הגירה, אנשים שלא חיים כאן, אנשים שבאים מתרבויות של מיעוטים שהם לא חלק מהרוב, לבין האתוס של נבחרת לאומית? בוודאי שזה נכון לנו גם בארץ עם יהודים וערבים. זאת שאלה שפתוחה כל הזמן. אז נדמה לי שברוב המקרים, אם תביא הישגים כבירים, הקהל יאהב אותך, עד שתיגע במקומות הרגישים ביותר, בעניינים הפוליטיים והחברתיים, שם אתה יכול להיות בבעיה. יש לך אין ספור דוגמאות, גם כאן בישראל. שמואל רוזנר, תודה רבה לך. בשמחה. הערב בניו יורק התקיים מצד הזדהות עם ישראל, לציון 75 שנות עצמאות. נתן גוטמן, אתה בעיצומן של ההכנות. כן, אנחנו נמצאים כאן ממש ליד הסדרה החמישית. מאחור אפשר לראות כבר את אותם מסעיות, אותן מסעיות שיעברו עם התצוגה. הכל כאן מוכן לכאורה לאירוע השנתי החגיגי הזה, המצעד לתמיכה בישראל בסדרה החמישית של ניו יורק. זה משהו שקורה כל שנה, כמה עשרות אלפי אנשים באים, כולם כדי להביע תמיכה במדינת ישראל. מה מיוחד השנה? אנחנו נמצאים בשנה של הפגנות, עימותים וחיכוכים, וזה צפוי לבוא לידי ביטוי גם כאן. קודם כל ראינו את זה בימים האחרונים. כל השרים, והגיעו המון, וחברי הקואליציה שבאו להשתתף באירוע הזה, נאלצו להתמודד בכל מקום שהם הלכו, בכניסה למלון שלהם, ביציאה, מפגישות, בדרך כשהם הלכו, נאלצו להתמודד עם מפגינים, מפגינים נגד הרפורמה, שחיכו להם בכל פינה. כולנו ראינו את התקרית שבה חבר הכנסת שמחה רוטמן חטף מגפון מידיה של מפגינה שצעדה לצידו ביום שישי וקרא קריאות. הוא אגב אינו מתנצל ואינו מתחרט על הדברים שהוא עשה. משטרת ניו יורק קיבלה תלונה בנושא הזה, אבל סגרה את התיק ככל הידוע, בגלל שאין שם שום עילה בנושא הזה. אבל ההפגנות האלה צפויות להימשך גם מסביב למלונות של השרים וחברי הכנסת, ובעיקר כאן בהפגנה בסדרה החמישית. המארגנים של המחאות קראו לאנשים שלהם לבוא, ללבוש חולצות למען דמוקרטיה, לקרוא קריאות ושלטים. הם גם ביקשו אגב ממארגני האירוע הזה, הפדרציה היהודית של ניו יורק, לבטל את ההשתתפות של השרים ושל חברי הקואליציה, ואחר כך ביקשו באופן ספציפי למנוע מרוטמן להשתתף. הבקשות האלה נדחו, המצעד יצעד כסדרו, ויהיו כנראה לא מעט הפרעות. אנחנו יודעים כמה אנשים צפויים להשתתף לתם?
המארגנים מדברים על כ-40 אלף, זה מספר די סטנדרטי, כאשר בעצם סוגרים כאן איזה 20 בלוקים בסדרה החמישית, והקהל נראה מסביב. כאשר הצועדים עצמם, הם מייצגים ארגונים יהודיים, הרבה מאוד בתי ספר יהודיים מאזור ניו יורק שולחים משלחות לכאן, וגם כמובן ישראלים. אוקיי, נתן, לך לחגוג ולסקר הפגנות תוך כדי. תודה. תודה. אוקיי, כאשר בעלת מאפייה בעיר הקנדית ונקובר הגיעה לפתוח את העסק שלה, היא גילתה דלת פרוצה. אבא שמה, וכשהיא ביצעה בדיקת מלאי, הופתעה לגלות שהגנב השאיר לה מסקר מיוחדת, תמונת סלפי שלו. הנה הסיפור המתוק הזה בכתבה של בני יניב. Hey guys, this is a story of my business getting broken into last night at 3 o'clock in the morning. המוטו של מאפיית משהו מתוק בוונקובר, קנדה, הוא פנק את עצמך, וזה בדיוק מה שהגנב הזה החליט לעשות. We were definitely shocked to see what we found. כשאבא, בעלת המאפייה, הגיעה לפתוח את העסק וראתה את דלת הזכוכית מנופצת, היא ניגשה לבדוק את מצלמות ההבטחה, וגילתה פריצה מעט מוזרה. You know, at first it's like, oh, another expense, another challenge, another hurdle. But, you know, we watched the video and couldn't help but have a good laugh. As if he was like coming to pick up a cake at 3 p.m., not 3 a.m. לבסוף הגנב שובר את דלת הזכוכית ונכנס פנימה. הוא מסתובב בחנות ואפילו נח מעט. And he walks around for a while. Then he decides to take a rest. He must be really tired from breaking into my business. ואז מגיע רגע C. הגנב לוקח מגב, עודלי, ומנסה לסדר את הבלגן שעשה. How was he as a mopper? You know, he didn't do the best job. You can give him like an A for effort. לאחר מכן, הוא גם משאיר מזכרת. צילום סלפי באמצעות הפלאפון של העסק. וגם לוקח את השלל. Cupcakes. It's a little present for us, I guess, and took a few cupcakes and went on his way. ואילו קאפקייקס? שש יחידות של אגויות בטעם שמפניה. Are you going to press charges against the guy? We've asked the police not to. בינתיים במאפייה מוכרים עוגיות עם סימן ההיכר של הגנב, משקפי שמש כתומים, אבל עם מעל ל-350 אלף צפיות מרחבי העולם בתיעוד שהעלתה אבא לטיקטוק, כנראה שהגנב יזכה עוד לעוגיה של כבוד מהמאפייה הקטנה. גנב מעניין. כדור הארץ מתחמם, הטמפרטורות עולות, וביום שישי קיבלנו איזשהו קדימון לעתיד שצפוי לכולנו, אם לא נערך בהתאם. ברחבי העולם יש לא מעט ערים שכבר נוקטות צעדים תכנוניים במטרה לקרר את עצמן ולאפשר לתושביהן איכות חיים מיטבית על רקע משבר האקלים. נגיד שלום לניר חסון, כתב משבר האקלים של עיתון הארץ, גם כתב ירושלים פה בכובע של האקלים. תודה רבה שבאת. קודם כל בוא נתחיל באפוקליפסה, בוא נסתכל כמה עשרות שנים קדימה, איך הערים שלנו ייראו, איך הערים שקרובות לחוף ייראו. תראה, אז מה שראינו ביום שישי האחרון של גל חום מאוד קיצוני, יהפוך להיות פחות או יותר הסטנדרט של הקיץ הישראלי, וזה מעבר לבעיות אחרות שנצטרך להתמודד איתן, של הצפות ואירועי אקלים קיצוניים, ולא דיברנו על כל ההשפעות על הכלכלה ועל מוצרים שאנחנו צורכים. כן, ואותו מזגן שהוא סוג של חרב פיפיות, אנחנו מפעילים יותר מזגן, אנחנו צורכים יותר חשמל, אנחנו מזהמים את האוויר. ואנחנו גם משחררים יותר חום למרחב העירוני. בדיוק, כן. אז באמת יש לנו את הסיפור הזה של אפקט אי החום העירוני. מי שלא מכיר, כאשר אנחנו נמצאים באזור בנוי בצפיפות, הטמפרטורות עולות בהשוואה למרחב הפתוח. ואנחנו רואים שיש בעצם ברית של 40 ערים, נדמה לי, בעולם, שהחלו כבר לפני כמה שנים לתת איזשהו מענה לתושבים שלהם ולהערך למצב שפשוט אי אפשר יהיה להיות בחוץ, אבל הם מצאו דרך שכן אולי אפשר יהיה להיות נכון. בחוץ. בעצם כמעט כל עיר גדולה בעולם, בטח בעולם המערבי, שואלת את עצמה היום איך אני מאפשרת חיים גם בעידן האקלימי שאליו אנחנו נכנסים, איך אפשר לקיים חיים במיוחד במרחב הציבורי, במיוחד מחוץ לבית, אוקיי? מחוץ לאזורים הממוזגים. ואז יש סל של פתרונות שכל עיר ככה תופרת לעצמה. הפתרונות הם בעיקר תכנוניים ואדריכליים, נדמה לי, נכון? בעיקר תכנון, שהתכנון, אני חושב, שני פילרים מרכזיים. להכניס כמה שיותר עצים וכמה שיותר טבע וכמה שיותר מים לתוך העיר, כי אלו זה מה שמצנן את העיר, ולהוציא מתוך העיר
כמה שיותר רכבים פרטיים, כי הם זה מה שמחמם את העיר. לא רק הרכב עצמו, אלא המרחב שבו הוא מתנהל, כן? חניון או מחלף או אוטוסטרדה מוסיפים חום לעיר. אז אחת הערים שבאמת הלכו על אחד הפתרונות, לפחות של צמחייה מרובה, זו מילאנו, ואני רוצה שנשמע מה אומר אחד האנשים שם בעירייה שאחראי על הפרויקט הזה, הנה. È una delle strategie più importanti dello sviluppo di Milano e in generale delle aree metropolitane, il fatto che dobbiamo incrementare il verde. Milano e la sua area metropolitana hanno attualmente circa 5 milioni e mezzo di alberi. L'obiettivo è di piantarne 3 milioni da qui al 2030. אז גם נדמה לי שבפריז עושים את הסיפור הזה, גם של נטיית יערות, וגם ראשת העיר שם, אני דלגו, היא באמת ככה נותנת איזושהי בשורה חדשה, הוציאה הרבה מאוד רכבים, סללה הרבה מאוד שבילי אופניים, ויש לנו גם את סאול, ששם קורה משהו מאוד מעניין. נכון, סאול היא איזושהי חלוצה בעניין הזה של פירוק אוטוסטרדה. לוקחים אוטוסטרדה, תחשוב, על סדר גודל של נתיבי איילון, כן. שמחליטים לפרק את הכביש ולהחזיר את הנחל, להחזיר את נחל איילון, לזרום בין תל אביב לרמת גן, עם כל הצמחייה והטבע שסביבו, ואיכשהו לשקם את הדבר הזה. אז יש כמה וכמה ערים בעולם שעשו את זה, סאול היא באמת חלוצה עם הפארק המדהים שהיא עשתה שם. חשוב לזכור את הדברים האלה כאשר שרת התחבורה אצלנו בישראל מדברת על הרחבת אוטוסטרדות והרחבת המקום לרכבים פרטיים. ובאמת העניין הזה, כי ברגע שאתה מוריד אוטוסטרדה, אתה למעשה צריך לספק לתושבים פתרון חלופי. אני מניח שאנחנו בארץ מאוד מפגרים בזה, בטח שאתה מסתכל על מדינות כמו צרפת וכמו קוריאה הדרומית. כן, אבל אם אתה סופר כמה אנשים עוברים בפסי רכבת על רכבות בנתיבי איילון, לעומת מספר האנשים שעוברים ברכב בנתיבי איילון, אתה רואה שזה לא כל כך בעיה להוריד את הרכבים ולהוסיף רכבות. באופן תיאורטי כמובן, כן? אז אנחנו בישראל עדיין לא מדברים על נתיבי איילון. יש בישראל ניצני ניצנים, הייתי אומר. מה אפשר ללמוד ממה שקורה כאן? כלומר, איך הערים הישראליות לומדות מהעולם ואיך הן מיישמות את זה? אז העיר הישראלית הכי מפותחת בעניין הזה זו תל אביב, שהגישה תוכנית. וואי, הפתעת אותי, כן? כן, כולנו נופלים. שהכינה תוכנית אקלים רצינית באופן יחסי. כבר לפני שנתיים, אני חושב, שמדברת גם על עצים והפחתת הרכב, אבל איכשהו בישראל תמיד כאילו יש תחושה שמחזיקים את המקל בשני הצדדים. כאילו, מנסים גם לנטוע עצים וגם איכשהו להחזיר טבע לעיר, ובאותו זמן ממשיכים לפתח אוטוסטרדות ובונים עוד חניונים, ואיכשהו זה לא מסתדר. עכשיו, אני ממש מתנצל שאני מאחיר כאן את האווירה עוד יותר, אבל יש משהו מאוד חשוב שנדמה לי שאנחנו לא עד הסוף מודעים אליו, וזו התופעה של פליטות אקלים, זה דבר שקורה כבר בסהרה, באזור הסהרה, מצב שבו פשוט לא נוכל יותר לשאת את החום שאנחנו חיים בו, לא מבחינת תשתיות ובוודאי לא מבחינה פיזית, וזה יגרור למעשה מעמסה על מדינות קרות יותר, ומדינות כמו קוריאה הדרומית וצרפת, שעושות צעדים בדרך לזה, זה משהו נדמה לי שצריך לשים אותו על השולחן. לגמרי, פליטות אקלים זה אחד הדברים שהכי מדאיגים, ככה שאתה מסתכל בתסריטים קדימה, זה אחד הנושאים שהכי מדאיגים עם כל האי-יציבות שהיא מביאה איתה. כשמסתכלים על פותחים את מפת העולם ורואים איפה גרים האנשים, ומשווים את זה למפה של איפה יהיו גלי החום הקטלניים והמשמעותיים. אנחנו בבעיה פה. אנחנו ממש בבעיה. זאת אומרת, זה מתחיל מה הטמפרטורה, או מה הטמפרטורה שבה גוף האדם יכול לשאת. שאתה יכול להסתובב בחוץ בביטחון בלי שאתה תקרוס מרוב חום. וזה הולך משם ועד לאיך אפשר יהיה להחזיק חברה עם בצורות ועם אירועי אקלים חוזרים ונשנים. וכשאתה עושה את ההשוואה בין המפות, אתה מבין שאנחנו בבעיה, כי באמת האזורים הכי מאוכלסים בעולם הם האזורים שהכי רגישים, והם מאוכלסים באוכלוסיות הכי רגישות והכי פגיעות. בקצרה, יש לנו עוד דקה בערך. מה אנחנו עושים בנוגע לחשמל? גם בנושא הזה, לדעתי, אנחנו מפגרים הרבה הרבה אחרי מדינות אירופה לצורך. תראה, צריך להגיד, ישראל... נפלנו חזק ביום שישי, כן? נפלנו חזק ביום שישי, וזה רק מוכיח את כמה אנחנו צריכים להשקיע בנושא הזה. ישראל היא כן בעשירון העליון של המדינות שמייצרות חשמל משמש. סולארי. אבל כן, אז באופן עקרוני יש לנו על מה להתגאות. אבל לעומת המקום שבו היינו יכולים להיות, אנחנו מאוד מאוד מפגרים. ישראל הייתה גם טכנולוגית וגם ישראלים רגילים לפאנלים סולאריים, יש לכולנו דודי חשמל, דודי שמש, והמקום שבו היינו יכולים להיות, אנחנו הרבה יותר מאחור ממה שאנחנו. טוב, אז אני רוצה להמשיך ללמוד מהעולם, להביא את זה לפחות כאן בתוכנית. ניר חסון, תודה רבה שהגעת אלינו. תודה רבה. שלום רומי. שלום יואב.
טוב, אני מודה שאני לא כל כך חזק בטיק טוק, ולא רק אני, אבל מתברר שאנשים אפילו יותר מבוגרים ממני נכנסים לרשת החברתית עוד בזמן האחרון, ומשתפים גם בתכנים שמדברים לכל הגילאים. מה קורה שם? כן, תראה, אין עוררין על כך שטיק טוק היא הרשת של הצעירים, של דור הזד, אבל לא מצליח להבין אפילו מה קורה. לאט לאט אנחנו נלמד אותך. אבל דווקא כדאי להסתכל על הצד האחר של הסקאלה, באמת על המבוגרים, ובאמת 7.1% ממשתמשי הטיק טוק הם אנשים בני 50 פלוס, וזו באמת הופעה שהיא מאוד מאוד מעניינת, כי באמת צומחים לאט לאט משפיענים מבוגרים. אם נסתכל לדוגמה רק על ארצות הברית, בשנה שעברה 15% מהמבוגרים בני 50 פלוס בארצות הברית השתמשו בטיק טוק, שזו קפיצה של 5% בשנה הקודמת. כלומר, העלייה היא מהירה, אבל זה עדיין רחוק מאינסטגרם ומפייסבוק. זה עדיין רחוק מפייסבוק, שעומדים על 71%, על אינסטגרם שעומדים על 28%. זה עדיין לא שם, אבל זו כן צמיחה הכי גבוהה שהיו בין בשנה הזו, בהשוואה לרשתות חברתיות אחרות. ואתה בטח שואל... איזה תכנים הבייבי בומרס... בדיוק, אז אותם בייבי בומרים האלה משתפים ממש בהכל, כמו משפיענים מהשורה, החל מחיי המשפחה שלהם, במקרה הזה עם הנכדים, עם הילדים, הם נותנים טיפים בנושא בריאות, בנושא יופי, אפילו בנושא דייטינג. כלומר, זה לא בהכרח תלוי גיל, יכול להיות שאנשים מחתך אוכלוסייה רחב יכולים להתחבר. לגמרי, ותוך כדי הם מקדמים גם תוכן שיווקי, ממש כמו משפיענים. ולפני שנצלול לדבר על התופעה ועל הפוטנציאל שיש במשפיענים המבוגרים, אני רוצה להראות לך דוגמה שמי שעומדת בראשה היא ג'ני קרופה, גמלאית ב-91 מאלברטה שבקנדה, ועוד כמה דוגמאות אחרות. בואו נראה. Today, me and my bestie had a girl's day. Unfortunately, we got into a site altercation at Bingo. So we had to get moving before the cops showed up. We headed back to my crib to have a little movie night. We're in New York, guess where we are? I got the peanut butter honeycomb. The grilling grandma. We gotta remove the fat. It's like I'm applying sunscreen. Season her up. It better be fully coated or I'm coming for you. האם אפשר להצביע על איזשהו חתך אוכלוסייה שמשתמש יותר ברשת החברתית? תראה, לפי חברות השיווק שממש עוסקות יותר ויותר בשידוך בין אותם משפיענים מבוגרים לבין המותגים, כי מבינים שיש כאן באמת פוטנציאל, מדובר בעיקר בנשים לבנות, שמנצלות את זה שאין עוד הרבה כמוהן ברשת הזו, וגם מנצלות את הסוג של אלגוריתם של טיק טוק, שהרבה פעמים אתה תראה דברים שהם לאו דווקא של העוקבים שלך, אלא דברים שמעניינים אותך, שככה אתה לדוגמה, כשנפתח לך משתמש בטיק טוק, יואב, אתה תראה אולי משהו, יש לך, יפה, אז אתה תוכל לראות משהו שאתה תרצה, ויכול להיות שפתאום משפיענית מבוגרת, שלאו דווקא היית עוקב אחריה, פתאום אתה תעקוב אחריה, אחרי שהיא תקדם את אותו מוצר שמעניין אותך, ויש כאן ממש סוג של אהבה ממבט ראשון, וצריך להגיד, אותם מבוגרים הם באמת מדור הבייבי בום של אחרי מלחמת העולם השנייה, הם הרבה יותר בריאים, הרבה יותר, עם הרבה יותר כסף מאשר כל דור אחר שבא לפניהם, ככה שזה הופך אותם גם להרבה יותר משפיענים, הרבה יותר רוצים להשפיע על הדורות שבאו אחריהם, וגם נלחמים בלא מעט סטריאוטיפים, צריך להגיד. אגב, למה אנחנו מדברים בעיקר על נשים לבנות? אז זהו, צריך להגיד שאותם נשים הם גם, דרך אגב, לפי הסטריאוטיפים, זה הרבה יותר כנראה משפיע עליהם, הם הרבה מהן מקימות את אותם עמודים בטיקטוק, גם בעזרת הנכדים שלהם, הילדים שלהם, כדי להילחם באותם סטריאוטיפים, ואני רוצה להראות לך דוגמה של ויויאן בויקו, גם כן מקנדה. My husband and I decided that we don't want children. And we're gonna tell them tonight at dinner. I have 3 sons, and I think they thought it's just a phase mom's going through. She'll probably get over all this TikTok stuff once she realizes how hard it is to get followers. Our age faces a stereotype that we're done. We've raised our families, you know, now we're just gonna sit in a chair, and that's not the way it is. We're out to learn new things, and we're seniors out to have fun. מבחינתי הם אחלה לגמרי, כן, אף אחד לא גמור. צריך להגיד, יש להם בין מאות אלפי למיליוני עוקבים, כלומר מיליארדי צפיות, שזה פשוט מטורף, וזה רק הולך וגדל. וגם ממש צריך להגיד שזה ממש גן עדן למשווקים. כלומר, יש כאן קבוצה, להקה שלמה של משפיענים, עם הרבה זמן פנוי, גם הרבה כסף, צריך להגיד, אותם בומרים עם המניעים המרכזיים של הכלכלה בקנדה ובארצות הברית. כלומר, אם אני בומר לצורך העניין שצופה בתכנים שהם
משתפות, יש יותר סיכוי שהוציא כסף, למשל, על לגמרי. איזשהו מוצר שמשתפות. וספציפית אם אתה משפיען שהוא מבוגר, ונגיד אתה בן 60, בוא'נה, יש לך 20 שנות קריירה לפי תוחלת החיים. כן. מה גם שיש גם ממש מערכת יחסים קסומה בין הבומרים לבין דור הזד. אני רוצה להראות לך מישהו מחברת שיווק בקנדה, שממש מסביר על מערכת היחסים המופלאה הזו. I think the other thing that happens is this relationship between, you know, I think of my kids and my parents and their relationship, and they will listen to things from my mom or my dad more than they might listen to me. So I think there was that connection point in terms of creatively, but also from an empathy point of view or connection in families. So you just can't assume that you can use one generic way of speaking to everyone anymore. אז בוא נגיד שממש עכשיו גם העוקבים וגם רשתות השיווק והמותגים מבינים שממש לא פריירים ויכולים לעשות הרבה ולהשפיע, ואולי גם דרך הטיקטוק נראה את זה יוצא לעוד מקומות אחרים בחברה שלנו. יותר מעורבות של המבוגרים. בסוף סוף גם אני אשקיע זמן ואני למד קצת טיקטוק. נראה לך עכשיו. נורא מסובך. רומי, תודה. תודה יואב. זהו, עד כאן העולם היום שלנו ליום הזה. את כל התכנים שלנו אפשר למצוא חינם בכאן בוקס, אפליקציה לטלוויזיות חכמות. נהיה כאן גם מחר בשעה 3. עכשיו נגיד שלום לליאל קייזר.